הופך למיליונר מאפס בגיל 22. הזמנתי כרטיס one way לתאילנד. נדתי את כל הכסף שיש לי בעו"ש ובחסכונות לשנה. אני לא שקר לכם, לא עבד כל העניין של הווילות, וצריך לחשוב על מזימה חדשה. צריך לגשת לכל מיני מקומות במוח, שביום יום אתה לא באמת מצליח לגשת עליהם. אני עכשיו הולך לשתות שישיית בירה, ולמצוא תוכנית חדשה להרוויח לנו כסף. זה הדרך. 6 פחיות בירה, ואתם תעשו unlock למקומות במוח שלכם, ואתם תדעו את התשובה. זה לא נפתח! זה נכנס לי לעין גם. אני אומר לך שאנחנו נמצא דרך. אז הולכים להתחיל עם צ'וצ'ות בסדר! סוואדיקה, סוואדיקה. let's go, אוהב. אני צמא. Excuse me, can you take video of me? כל הפעמים בחיים שלי שרציתי להרוויח כסף, הבאתי את עצמי למצב שאני רוצה כסף, אני צריך כסף, אז אני מוצא דרך להשיג כסף. אוי, פאק. טוב, השתעשענו, עכשיו צריך להיות רציניים, אז אני הולך לשתות עוד 2 בירות. Let's go! הגענו להר כבר. למה?